שלום לכם. יש לי שיעור מדי פעם עם סוחרים על פרשת השבוע, והם, איך לומר, לא עושים חיים קלים. יום אחד דרשתי בפניהם את הפסוק הראשון בחומש ויקרא, שכתוב ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. באלף כתוב בקטן, באות קטנה בספר תורה. ולמה? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תכתוב ויקרא אל משה, שון קריאה, זימון, התפעלות, אשרי ילוד אישה שהקדוש ברוך הוא קורא לו. אמר משה רבנו, ריבונו של עולם, אני רוצה לכתוב ויקר, כמו שכתוב להבדיל אצל בלעם. זה לשון ככה אקראי. הקדוש ברוך הוא נגלה אליי, שיגידו כולם שהקדוש ברוך הוא נגלה למשה גם כן, בחלום כמו כל הנביאים. אמר הקדוש ברוך הוא, מה פתאום, אני לא מוכן. לא כן עבדי משה, פה אל פה אל דבר בו, במראה ולא בחידות. לכתוב ויקרא. אמר משה ריבונו של עולם, לפחות לכתוב א' קטנה. לזה הקדוש ברוך הוא אמר בסדר, נענה, ולכן כמו שכתוב ויקרא באלף קטנה. שאל קם אחד מהמשתתפים, שאלתי, תגיד לי, אני לא מבין. אם הוא יכול לכתוב ויקר, בסדר, אבל אם הקדוש ברוך הוא לא מרשה לו, מה העניין באלף קטנה? הרי כולם קוראים את זה ויקרא, וכולם יודעים שהקדוש ברוך הוא קרא למשה רבנו, את החשיבות של משה רבנו, אז מה הקטע לעשות אלף קטנה? אמרתי לו, תראה, זו שאלה טובה, אני אענה לך עליה, אבל בסיפור. פעם איזה רב הגיע לאיזה עיר, והחליט לאסוף את נשות העיר, ולדבר איתם, לחזק אותם בעניין לשון הרע. וסיפר להם כמה לשון הרע זה חמור, וכמה אפשר להגיע להרבה איסורים דאורייתא, וכמה שהקפדה בעניין לשון הרע יכולה למנוע עם בן אדם הרבה צרות. וביקש מהם שכל אחת תקבל איזה קבלה מסוימת, איזה יום בשבוע, איזה שבוע שהיא לא מדברת לשון הרע, איזה חודש שהיא לא מדברת לשון הרע. ואז קמה איזו אישה אחת, וכשהיא קמה, כולם התחילו לצחוק. ולמה אתם שואלים? האישה הזאת, כולם ידעו שהיא הייתה פשוט לשון הרע מהלך. לא היה שום סיפור שהיא לא דשה איתו עם כל בני אותו מקום, עם כל בנות אותו מקום, וסיפרה ודיברה, והיא הייתה הולכת ומדברת ומביאה נשים סביבה, ופשוט הייתה פטיפון מהלך. והיא אמרה לרב, תשמע כבוד הרב, אני לא יכולה לא לדבר לשון הרע, זה החיים שלי. אני אוהבת לדבר עם אנשים, ולדסקס ולספר, ולדעת, ולקבל עם פה סיפור, ולהעביר אותו הלאה. בלי זה אני מעדיפה להמשיך לישון, אין לי בשביל לקום בבוקר. אני לא מסוגלת. מה הרב אומר? אמר לרב, תראי, יודעת מה, בוא נעשה עסק, אפילו שעה ביום, תקחי את השעה הכי קלה במשך היום, שאת יכולה לקבל על עצמך לא לדבר בלשון הרע, אבל בשום אופן, בשום צורה, לא משנה מה יהיה. חשבה בבוקר, אני קמה, אני שותה קפה עם השכנה, אני חייב לספר לה את כל הסיפורים, כל מה ששמעתי אתמול, אחרי זה אני שם את הילד בגן, עם הגננת, עוד איזה סיבה למסיבה, גם שם אני יושבת ומדברת, ואחרי זה אני שותה קפה עם אמא שלי, ואז עם החברות, ואז בעלי מגיע ב8, אני צריכה לספר לו את כל מה שקיבלתי ושמעתי מכל החברות. אמרה כבוד הרב, תראה, בשעה 9 בעלי בדרך כלל הולך לענייניו, מתעסק עם הדברים שלו, אני יכולה לקבל על עצמי, לא לדבר לשון הרע, מ9 עד 10 בערב. כולם צחקו, מ9 עד 10 אתה הרי לא פוגש את אף אחד, רק בעלך, והוא כבר הולך לענייניו, כמו שאמרתי, מי תדברי לשון הרע עם הפרחים? אבל הרב אמר, חבר'ה, אל תזלזלו, היא מקבלת על עצמה שעה ביום, לא מדברת לשון הרע, לא משנה, גם אם זה שעה שמאוד קלה לה. טוב, הרב הלך, האספה התפזרה, ולאחר כמה חודשים הרב שוב פעם הגיע לאותו מקום, ושוב פעם אסף את נשות העיר, וחיזק אותם בעניין לשון הרע, ואז קמה אותה אישה. אמר הרב, נו, אני זוכר אז שקיבלת על עצמך שעה מ9 עד 10 לא לדבר לשון הרע, הצלחת בזה, במשימה הזאת, או לא כל כך? אמרה לו, כבוד הרב, תדע לך שהיום אני לא מדברת לשון הרע בכלל, בשום שעה ביום. וואו, כולם התפעלו, איך הצלחת, איך את מסוגלת? הרי אמרת שזה מבחינתך יהרג, אי אפשר לא לדבר לשון הרע, אי אפשר לא לשבת עם כל החברות. אמרה, תראה, כבוד הרב, באותו יום שהחלטתי שאני לא מדברת מ9 עד 10, בעלי, את צריכה להגיע ב8, ואז הוא מרים אליי טלפון, תראי, יש לנו בעיה פה פאנצ'ר בהסעה, אני אגיע ב8:45, טוב, היא הייתה כולה תאונה, יש לי הרבה סיפורים לספר לו, ומ9 אני כבר לא יכולה לדבר, אבל היא אמרה ברבע שעה, בדיבור מהיר אני אספיק לספר לו את כל הסיפורים שיש לי ואת כל הדברים, ואז ב9 אני שותקת עד 10, לא מדברת כלום. אבל עוד עיכוב ועוד עיכוב, ובעלה דופק בדלת ונכנס הביתה בשעה 9. מצד אחד רצתה מאוד לספר לו, מצד שני קיבלתי עצמי מ9 עד 10, אני לא מדברת לשון הרע, והיא עצרה את עצמה. וממש התאמצה, ובאמצע הוא כבר היה עייף ורצה לישון, היא אמרה לו, למה תשאר עוד רבע שעה והכל, כמובן שהיא לא רצתה להגיד לו מה הסיבה שהיא רוצה שיחכה עוד רבע שעה. אבל הוא נרדם, והיא לא סיפרה לו את מה שהיא רצתה, ואז היא שוכבת לעצמה במיטה, ואומרת, רגע, אם אני הצלחתי להתאמץ כל כך, ולא לדבר שעה ביום לשון הרע, אפשר גם לעשות את זה שעתיים. היום זה עבד לי. וככה משעה לשעתיים ו3 ל4,
התחילה להתחמק מכל מיני נשים שניסו לקבל ממנה מידע ולשמוע ממנה סיפורים, והיום היא לא מדברת בכלל לשון הרע. כולם כמובן קמו והריעו לאותה אישה. משה רבנו בעצם בא ללמד אותנו יסוד עצום. דעו לכם שבמידות של האדם אי אפשר להשיג הכל. אתה צריך לשאוף רחוק ועם העיניים על המטרה, אבל יחד עם זה דע לך שהמידות והשינוי שלהם זה דבר קשה מאוד, שצריך לעבוד עליו צעד אחרי צעד. ואם לא הצלחת להשיג הכל, לפחות תשיג מעט. אין דבר כזה הכל או כלום. כמו שגם בגשמיות, אם בן אדם חולם לקנות איזה רכב מפואר, אז מה הוא יגיד? כל עוד שאין לי $1,000,000 לקנות פורשה, אני אמשיך להזיע ברגל. לא, הוא יקנה אוטו אחר, יותר פשוט, ולאט לאט יעלה ויעלה, עד שהוא יצליח להשיג את מה שהוא חולם. ככה גם במידות. אתה לא מצליח להשיג הכל, תשיג לפחות חלק. כתוב בפסוק, את פני מבין חוכמה, ועיני כסיל בקצה הארץ. הכסיל מסתכל על המטרה בסוף, אומר, תשמע, אני כעסן. מכיוון שאני יודע שאני לא יכול לשפר את הדבר הזה, אני לא יכול, ככה אז שכל העולם יתמודד. עיני כסיל בקצה הארץ, הוא מסתכל על השינוי המיוחל הסופי, והוא אומר, מכיוון שאני לא יכול להשיג את זה, אז אני לא עושה כלום. אבל פני מבין חוכמה, מבין שהשינוי במידות הוא תהליך גדול מאוד, שלוקח הרבה זמן, ואז הוא מתחיל ואומר, תראה, מכיוון שאני מגיב ישר בשלוף לאנשים, כל מי שמעצבן אותי קצת, אני ישר קופץ עליו. אז אני אחכה 20 שניות עם התגובה שלי. ואז אני בעצם מלמד את עצמי ומאמן את המוח שלי שאני יכול להתגבר. ואם זה 20 שניות, אז גם יכול להיות 20 דקות. ואז לאט הוא מגיע לעוד שלב ועוד שלב, וככה הוא משנה ומשפר את המידות שלו. ולכן משה רבנו התעקש לכתוב א' קטנה, ללמד אותנו זה בא. אתה לא יכול להשיג הכל, לפחות תשיג חלק. זה דבר אחד. ודבר נוסף, הרי בהרבה מקומות בתורה כן כתוב ויקרא עם א' גדולה, כתוב בסנה, וירא השם כי שר לראות, ויקרא אליו אלוקים מן הסנה. אז כן כתוב שם עם א' גדולה, למה פה דווקא ויקרא עם א' קטנה? משה רבנו מלמד אותנו, נתנו לו משרה, הקדוש ברוך הוא נתן לו הנהגה של עם ישראל. כשכתוב ויקרא לצורך עם ישראל, אומר משה רבנו, אז אני נוטל את המשרה, ואני מתנהג איתם כמו מלך, כמו שצריך להנהיג, ואם צריך להכות על קודקודם, אני אעשה את זה, וגם יכעס עליהם כשצריך. אבל כאן הקדוש ברוך הוא קורא למשה רבנו לצורך משה רבנו, ואומר תכתוב ויקרא, שכולם ידעו את החשיבות שלך. אומר משה רבנו, ריבונו של עולם, אם זה בשבילי, תוריד לי את האלף הזאת, אני לא רוצה את המשרה הזאת. כמה פעמים אנשים מקבלים משרה וחשיבות בשביל הציבור, בשביל לשרת את העם. מה הם עושים עם זה? משרתים את עצמם עם המשרה הזאת, וצריך לדעת. הרבה פעמים יש לך משרה, ואנשים מדברים אליך בכבוד, ומתנהגים אליך, ומתחנפים אליך, כל אופן, יש לך מה להציע, ולובש לך את גלימת החשיבות, ומרגיש, הנה, אני מאמין להם, אם כולם אומרים שאני כזה חשוב, וכזה יקר, כנראה שבאמת הם צודקים. אומר משה רבנו, תדע לך, אל תאמין לאנשים, תסגור את האוזניים, אפילו משה רבנו בעצמו, שביראו מגשת אליו, הגיע לדרגות כל כך גבוהות, והביטו אחרי משה עד בוא האוהלה. משה רבנו היה עובר במחנה, כולם היו קמים, ולא חוזרים למקומם עד שמשה רבנו נכנס לאוהל שלו. ובכל אופן, והאיש משה ענב מאוד, הוא לא פתח את האוזניים לשמוע מדברים עליו, הוא לא הסתנבר מזה שכולם קמים לכבודו, הוא לא האמין להם, הוא אמר, אני יודע מה השאיפות שלי, אני יודע לאן אני צריך להגיע, ויש לי עוד דרך ארוכה לעשות. אל תאמין, אל תשתכנע לכבוד ולתשבחות שאנשים משבחים אותך. איך אמר לי פעם הרבי שלי, קמתי להביא לו איזה ספר, אז הוא אמר לי, לא, מה פתאום שמעון, תשב, אסור להשתמש בך, אסור להשתמש בכהן תלמיד חכם. אמרתי לו, רבי, ממתי אני כהן? אמר לי, ותלמיד חכם אתה חושב שאתה כן? איזה הצלפה זה היה. אל תיתנו לאחרים לשכנע אתכם. בן אדם צריך לדעת, מה שהטילו לך משרה זה לצורך הציבור ובשבילם ולמענם ולמטרה אחת בלבד, להועיל להם. אם אתה לוקח את המשרה הזאת והופך אותה בשביל להגביר את עצמך, להגדיל את עצמך, זה לא הדרך של משה רבנו, זה הדרך של מי שנאמר בו, ויקרא אלוקים אל בלעם, שבת שלום.